אלן, אנחנו בפתחו של שבוע טרנזיטים, מה זה לוהט? אני חושבת שהשבוע הזה מבחינתי, השערים שיהיו בשמש ובאדמה, הם הביטוי או הדיספליי, ההופעה הכי מדויקת עבורי, ל-quarter of duality, לרבע הדואליות ולמשמעות של relationships, אבל יותר מ-relationships, היום אני כבר חווה משהו יותר עמוק, אני מבינה שבעצם הכל פה זה experience, וגם relationships זה סוג של experience, זה לא experience טוב יותר או רע יותר ממשהו אחר, וזה מדהים השערים האלה, כן, תראו את העוצמה של ה-so-called duality. תסתכלו על זה שההקסגרמה שמייצגת את השער שנמצא עכשיו, שאנחנו נכנסים אליו, שהשמש נכנסת אליו, the gate of saying yes, the abysmal, כן, המצולות, המעמקים, שער אמירת הכן, שהוא ההקסגרמה שלו, זה מים, זה שתי טריאגרמות של מים ועליהם מים, זאת אומרת, זה הכי מים בכל ה-Eaching, וההפך שלה על הגלגל זה fire over fire, זה השער 30, the clinging fire, האש הנאחזת, והצמד הזה, 29-30, מהווים ממש את being immersed, להיות לגמרי בתוך החוויה של הצלילה למעמקים ושל ההישרפות באש, המגע באש, להיות אחד עם המעמקים ואחד עם האש, וזה מאוד חזק בגלל שזאת בעצם הדרך, זאת הדרך להיכנס לאיזשהו experience, הדרך הנכונה, המכנית, בואו נסתכל על זה. הביזמל, כן, שער 29, המצולות, the gate of saying yes, בעצם מה שהוא אומר, הוא נמצא בסקרל, כמו שאתם רואים, הוא מסתכל על the love of the body, השער 46, שער המזל המבורך, שער הסרנטיפיטי, כן, להיות במקום הנכון, בזמן הנכון, ובעצם מה אומרים צמד השערים האלה, שביחד מרכיבים את ערוץ הגילוי, the channel of discovery, כן, ה-29, the gate of saying yes, שמתחבר עם love of the body, the determination of the self, כן, הנחישותו של העצמי, שער המזל המבורך, אהבת הגוף, כן, מה זה אומר? קודם כל, שני השערים האלה, זה ערוץ מאוד מיוחד, שני השערים האלה, גם שער אמירת הכן, 29, וגם אהבת הגוף, 46, שניהם באים מרבע הדואלי. זאת אומרת, מה שזה אומר לנו, שהערוץ הזה הוא ערוץ של מערכות יחסים. ובעצם, זה מערכת, מה זה מערכת יחסים? מערכת היחסים גם של, עם החיים, כן? כי כל דבר זה בעצם relationship, כן? עכשיו, זה מדהים כי the abysmal, המצולות, כן? התהומי, הפירוש של המילה the abysmal זה התהומי, אמירת הכן, תדמיינו את הסקרל, זה שער בסקרל, כן? ומי שהוא לא סקרלי, צריך לדמיין פה, כן? תדמיינו את המקום הזה שהסקרל פשוט מגיב לקפוץ לתהום, למצולות, למשהו שאין לו שום הבנה וידיעה, כי זה מאוד מעניין, תראו, השער הזה שייך למעגל הקולקטיבי, זאת אומרת, זה לא שער אינטגרציה שתגידו עליו existential, כאילו קיומי, שרדותי, but this is the most existential gate in the whole 64 gates, זאת אומרת, זה בעצם השער הכי existential, הכי in the moment, saying yes, הגוף אומר, הסקרל אומר, זמין, בום, קופץ לתאום, עכשיו, כמובן. פן, שצריך לראות את כל המפה ובלה בלה בלה, אבל להבין את האסנס, למה זה this channel of discovery, למה זה הגילוי? כי כשאדם קופץ לתוך התנסות, ומערכת יחסים הינה התנסות,
כשהוא קופץ לתוך ההתנסות מתוך זמינות של הגוף, מתוך זמינות של ה-inner being, זה ה-experience שהוא הולך לחוות, and this will be a journey of discovery. מה זה אומר? תבינו, יש פה את האסנס, זה כרגע לא משנה אם יש לנו את הצ'אנל הזה, או את הגייט הזה או אחר, זה לא משנה. מה שמשנה זה להבין מה זה תפיסת ה-relationship, זה אומר שני כביכול אנשים נפרדים נפגשו במסע שלהם בחלל, כן, שתי חלליות נפגשו, והם היו זמינות לקפוץ למסע גילוי, שהצ'אנל הזה נקרא, כן, ערוץ הגילוי נקרא a design of succeeding where other failed or failing where other succeed. זאת אומרת, להצליח במקומות שאחרים נכשלו או להיכשל במקומות שאחרים הצליחו. מה זה אומר? זה אומר, לא, ההצלחה היא לא התוצאה של מערכת יחסים. אין דבר כזה תוצאה. ההצלחה היא להיות לגמרי נעול בתוך ההתנסות ו-to immerse, להיעלם בתוך ההתנסות, להתמזג עם ההתנסות moment by moment, ורק כשהסייקל, כן, זה חלק מהמעגל הקולקטיבי, הסנסינג, כן, החישה, הפורמט הוא פורמט מעגלי, אחרי שנגמר מחזור ההתנסות, כן, הייתה התחלה, אמצע וסוף, we grew, we developed, we discovered, ורק אחרי שנגמרה ההתנסות, אז אנחנו יכולים להתכנס בתוכנו ולהתחיל לראות מה למדנו שם. שבי דה ווי, גם את זה לא צריך. זאת אומרת, כל הרעיון של החיים זה להיות immersed in the experience according to strategy and authority. עכשיו, למה בהתאם ל-strategy and authority? בגלל שזה מה שמדייק לנו את המסלול, כן? אם באנו ללמוד משהו, אוקיי, בואו נלמד את זה, אבל נלמד את זה מדויק לנו, בואו נחווה את זה כמו שאנחנו צריכים לחוות. וכמובן, אם אנחנו מסתכלים על זה שהשער הזה מסתכל על love of the body, מה אומר שער על love of the body? איך אני לומד לאהוב את עצמי דרך מפגש עם גוף אחר? כי בעצם אין שום דבר אחר חוץ מהעין, מהתודעה שבעצם חלק של ההיבט שלה זה הגבי שלנו, כן? שדרכו בעצם השדה התודעה חווה, חולם אותנו, כן? אז פשוט זה עוד היבט, כן, השערים של ה-Vessel of Love, זה רק היבטים של אהבה, ואהבה זה תדר, זה מהות, זה experience, אהבה זה לא רגש, אין את זה, זה לא קשור בכלל לרגש, זה הוויה. אז כדי שאותו I, אותה תודעה, תחווה עוד היבט של אהבה עצמית, לא אישית, אז, ואתם זוכרים, וואו, זה מדהים, טוב, תכף אני אגיע לערוץ הכרה, זה פשוט מדהים אותי, החומר הזה. אז החוויה היא אפילו, it's not personal, it doesn't matter who the person is, זה לא משנה מי האדם שאיתו אנחנו בקשר, אנחנו פשוט חווים משהו, אנחנו חווים משהו, וזה פשוט ממש ממש מדהים. אז אנחנו אומרים yes to the experience, ורם מכנה גם את השער הזה, שער ה-arranged marriage, כן, הנישואים המתוכננים, זה כאילו מתוכננים לא על ידי ההורים שלנו, אלא מתוכננים על ידי ה-journey, ה-trajectory של כל אחד מאיתנו, טק נפגשנו ויש לנו לעבור כברת דרך בטיסה מקבילה של שתי החלוליות, ו... אנחנו נחווה כל מיני דברים, ואנחנו לא צריכים להתעסק עם מה אני לומד כרגע בקשר, אלא פשוט להיות בקשר, לדייק את עצמי, לדייק את עצמי, לדייק את עצמי, ואז בסוף גם יכולים לרדת הסימונים. אז זה מדהים. שער 30, ואנחנו רואים ששער 30 פה יוצר את ערוץ, the channel of recognition, ערוץ ההכרה, יחד עם הנוד, יחד עם הצומת הדרומי של הירח, אז זה מדהים, כי זה ערוץ, זה פשוט מדהים, כי השער 29 הוא כל כך כל כך חלק מה-human experiential way, אפילו שהוא לא בזרם הזה של ההתנסות האנושית, הזרם החוויה האנושית, כן, שמתחיל ב-41, 30, 36, 35, אבל
זה התדר, התדר הזה, הכל הרי אותו מעגל, קפיצה, ודרך אגב ככה, על הדרך אני מספר לכם שממש בקרוב יהיה חומרים מדהימים של, של המעגלים והזרמים שאני מכינה עכשיו, תוכלו, אם תרצו, לרכוש את ההרצאות האלה וללמוד לעומק על כל הפרטים האלה שאני מדברת עליהם, שאם לא למדתם אז, אז זה מציק שאתם לא יודעים בדיוק, אז יהיה לכם את האפשרות. זה האקספיריאנס שלי עכשיו, וואו, אני דלוקה. אז זהו, אז יש לנו את ערוץ ההכרה, וערוץ ההכרה זה הגל הרגשי הזה של הציפייה, כן? הדלק, הדלק להתחיל התנסות חדשה, כן? שעה 41 שמחובר ל-The Clinging Fire, האש הנאחזת, הג'וס הזה שאני רוצה לגעת באש, אתם זוכרים? Fire over fire, אני רוצה לגעת באש ולחוות את כל מה שאפשר לחוות, וכדי, כן, בסוף to clash, להגיע למשבר הרגשי של שער 36, ההפעלת האור, ואחר כך 35, the gate of change, שאומר, I've been there, I've done that, כאילו, הייתי שם, עשיתי את זה, יאללה, next, כן? הזרם ההתנסות האנושית הוא לא קטע של יחסים שבטיים, בואו נדבר, לא, זה בואו נתנסה בכל מה שרק אפשר, ולהתנסות פעם אחת, כן, וזאת ברובד של המיניות, זה כל אלה שמחפשים adventures, sexual adventures, שזה לא ממש משנה עם מי, זה לא ממש משנה להם עם מי, זה רק משנה שהם עדיין לא חוו את זה. קיצור, ג'וסי, ג'וסי, איזה שבוע. ואז אנחנו הולכים לחוות יום מאוד יפה ב-18, בעצם זה ערב, כן, אצלנו, ב-8 בערב, הירח נכנס לשער the power, כן, the gate of power, the gate of might, שער העוצמה, 34, זה השער הכי הכי עוצמתי בסקרל, שהוא גם אסקשואל, הוא אינו מיני, אין שם זמינות מינית בשער 34, והוא מתחבר ל... לאהבה עצמית, כן, ופה זה הכופר, והכופר ששבתאי עכשיו יושב בקו של הכופר, וברובד של המיניות הקו החמישי הוא סדקשן. אז נכון שזה ערוץ שכביכול אינו מיני, אבל מכיוון שיש לנו את ערוץ ההכרה ברקע, ואת ה-29-30 בכלל כתדר, אז זה חלק מהסנטרינג, כן, זה הרי ערוץ החקירה, 34-10, זה ערוץ של self-centering, כן, זה הדלק מהסקרה לוקח אותנו לאהבה עצמית, ואם יש ברקע עניינים טנטרים מיניים, כן, 29, טנטרי גייט וה-human experiential way, the stream of desire, אז יכול להיות שחלק מהעצמה העצמית שהולכת להיות פה, could be קשורה למיניות. לא יודעת, בואו נראה, זה הולך להיות לילה שלם. מעניין. ובגלל שהשורש מודלק, אז גם יש לנו את מרס בשער 60, אז זה מעניין איזה מגבלות יצוצו על פני השטח בקטע של החוויות והמיניות. זה מעניין. ב-22 לחודש, בזמן שלנו בסביבות 2:15 בצהריים, ונוס עוברת לשער 57, The Gentle, כן, האינטואיציה החודרת, ומתחברת לסאטורן שיושב בכופר, כן, בשער אהבה עצמית בקו החמישי, כופר, ויש לנו את ה-perfected form, ערוץ ה-perfected form, הצורה המושלמת, ומכיוון שעדיין יש לנו ברקע את ערוץ ההכרה, אז אנחנו נרצה שההתנסויות הרגשיות שלנו תהיינה יותר ויותר מושלמות, ותעצמנה אותנו, כן, זה ערוץ אינטגרציה הישרדותי, כן, פירפוקט של הצורה צריך לגרום לנו למושלמות, וזה הכל אינטואיטיבי, ויחד עם הערוץ הרגשי הזה, הולך להיות מאוד מאוד מעניין, וככה הולך להיגמר לנו השבוע של האביסמל פייר. זהו, ובעצם מתוך המצולות האלה, החוויות שאני עוברת בחודש האחרון, אני, וואו, באמת צוללת לתוך
תהום של גילוי, גילוי חדש, עוד רובד, זה לא גילוי, זה לא חדש, אבל זה וואו, זה עוד רובד של לשחרר את כל הסיפור, ובאמת להיות בחוויה של החיים בלי לשים עליה שום סיפור, וואו, זה מקום שהכי מדהים שחוויתי אי פעם, וכשאני אומרת מדהים זה לא כזה, אלא זה דווקא בשקט שיש, שמתחיל להיווצר, ב-background frequency של עצמי, וואו, זה פשוט מדהים, וכל דבר באמת לחוות אותו כסרט על המסך, כן, והמסך לא לוקח באופן אישי איזה סרט שיש עליו. וואו, זה כיף. אז אני, I'm saying yes to life, וזהו, מזמינה אתכם ליהנות מהשבוע הזה. זהו, ו... שיהיה לנו רבע מדהים של מערכות יחסים. ביי.